מוקדש למוריה פרץ. עם החיוך שלך יכל לדבר כאשר דלתל את עולמו המורכב, כשהוא בא בך מאושר ומאוהב. עם החיוך שלך יכל לספר כמה שירים הוא עוד ישיר עלייך, כשהפרחים בשעריך המשקר ירחפו מעל מצחו הרך. עם החיוך שלך יכול היה לשער כמה לימונים ירטיבו את ליפו, עד שיוכל לנוח ולחלום עלייך רוקדת בכיכר נבואתו. עם החיוך שלך יכל למולל את החסר בתוך ראשו, ולהשלים בד בבד את הבדילים שבתוך מחושו. אז היה מסופק ונותן לך הכל, עולם נהדר שמימי וגדול, ואת היית פוסעת בכיכר האחווה ומחזירה לו בגאון את צלילי האהבה.